שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב. אני שמח מאוד שאתם איתנו, ואני שמח מאוד מאוד שהדוקטור יגיל הנקין, היסטוריון צבאי, איתנו. ואנחנו נדון היום בסוגיה מאוד מרתקת. שאל אותי צחי לפני התוכנית, למה התוכנית הזו היא בביטחונית? והתשובה היא פשוטה, כי אנחנו דנים בענייני צבא ויהודים, אתם תשמעו עניין מרתק ביותר. אני מקווה שהוא יהיה מרתק, אבל ושלום לך יגיל, הדוקטור יגיל הנקין. אהלן. שלום. שלום. ולפני כל דבר אחר, חסות אחת, בבקשה, ואנחנו חוזרים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. עולה השאלה נכבדה, תחשבו מה יהיה אם הערוץ לא יהיה. מה אם הוא לא יתקיים? טוב, אני באופן אישי מאוד אצטער, זה ברור, אבל אני חושב שאני גם אצטער לא רק בגללי האישי, אלא בגלל כל הקונספט הזה של ערוץ פתוח, מגוון דעות רחב מאוד, ללא צנזורה וללא שום שיוך פוליטי או שיוך כלכלי. אין גוף כלכלי שעומד מאחורינו, ואנחנו לא מחוברים לא להון ולא לשלטון ולא לעיתון. אנחנו העיתון, אנחנו המשדרים, עזרו לנו, עזרו לנו, תמכו בנו, קישור מתחת לנגן, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד, ואנחנו חוזרים לשיחה ולנושא המפתיע. שמע, דרור אידר, דוקטור דרור אידר, שאני מניח שאתה מכיר, ישב כאן ופרס את משנתו, לצערי הרב לא אצלי, כי אני הייתי רב ומתקוטט איתו, שהעם היהודי לדורותיו, עם ישראל כלשונו לדורותיו, היה עם של מצביעים צבאיים מהוללים ביותר, אומנם בשנות הגלות שלא ברור איפה לתחום אותה, הוא תוחם אותה במסגרת 2000 שנים, ואני חושב שהמושג הזה מסובך יותר. בגלות לא כל כך היו מצביעים. מה אתה חושב בעניין הזה? קודם כל היו הרבה יותר מצביעים ממה שחושבים, אבל לא כל הזמן. כי התפיסה המקובלת אומרת ככה, אם אני אעשה ממנה קצת קריקטורה, אבל זה בסדר, ישראל היה עם מאוד לוחמני, עד מרד בר כוכבא, חטפנו מכות, ידה ידה ידה, התקופה המודרנית. וכאילו לא קרה כלום באמצע. זאת אומרת, כאילו יצאנו מהצבא וחזרנו אליו רק עם האמנציפציה, נניח. זה לא לגמרי נכון, כי התהליך של הוצאת היהודים מהצבא היה תהליך מאוד ממושך, ולמעשה כמעט אף פעם לא הושלם. היה אפילו בצבא הרומי, שהחריב את בית המקדש, היו שכירי חרב יהודים. יש לנו עדויות על חיילים יהודים בצבא הרומאי. אתה מתכוון ליתורים, נכון? השבט הצפוני הזה, ואלה שישבו גם כן את גרמניה, קולוניה, קלן. אני מדבר, היתורים הם סיפור אחד, יש הרבה סיפורים כמו היתורים. היו המושבות צבאיות יהודיות, מאה שלישית רביעית שהתקיימו להם במצרים. היו חיילים יהודיים ומפקדים יהודים בצבא הרומאי במשך כמה זמן. כמובן זה לא משהו שאני מאוד אתגאה בו, שהם נלחמו נגד המרד הגדול, אבל היה. אחרי שעם ישראל לאט לאט, אני לא אכנס לוויכוח של מה גרם לעם ישראל להיות מופץ הלאה והלאה, מטבע הדברים קצת ירד המיקום שלו, אבל גם זה לקח הרבה זמן. זאת אומרת, בתיאוריה, ופה מה שאני חושב תרם לבלבול, בתיאוריה גם של הנצרות וגם של האסלאם, אז היהודים לא אמורים להיות מפקדים, כי כמו שנדמה לי אוגוסטינוס אומר,
שהפרשנות שלו לאל תרגם פן ישמעו עמי הניאמו בחילך והורידמו, כלומר אסור להרוג את היהודים אבל צריך שהם יהיו מושפלים, אז מושפלים זה לא נושאי נשק, אבל זה, וגם אצל האסלאם הם אמורים להיות בני חסות, אבל בפועל אנחנו רואים במאה העשירית למשל את שמואל הנגיד, שהוא מפקד הצבא של ממלכת גרנדה המוסלמית, ואנחנו רואים בספרות השאלות ותשובות, אנחנו מוצאים עוד עמוק לתוך ימי הביניים כל מיני דברים שלא מסתדרים עם התפיסה של יהודים שלא נלחמים. אנחנו מוצאים יהודים שחייבים, שדיונים בשאלות של יהודים שמחויבים בהשתתפות בהגנת העיר, שזה הדבר הכי נפוץ. אנחנו אפילו מוצאים דברים שאנחנו לא לגמרי בטוחים איך לקרוא אותם, על אבירים יהודים, שזה לגמרי מוזר נורא, כי אביר לא יכול, בתיאוריה, אביר לא יכול להיות יהודי. אנחנו מעריכים שבדובר למה שבאנגלית קוראים לו man at arms, זאת אומרת פרס חמוש ומישהו משתמש באביר כמושג לא מדויק, לא שייך למסדר, אבל כן. אנחנו מוצאים שאלות ותשובות, למשל דיני הגינות, על מישהו שיצא למלחמה, וחבר שלו מעיד אותו שהוא נהרג בקרב. זאת אומרת, כשיש את הדברים האלה, והם עוד עמוק לתוך ימי הביניים, אז זה ראיה די ברורה שיהודים עדיין נלחמו. אנחנו כן רואים לאט לאט, במיוחד בימי הביניים המאוחרים, את המגמה של להוציא את היהודים מהמלחמה לגמרי. גם כי הם פחות ופחות נתפסים כחלק מהעיר שהם צריכים להגן עליה, גם כי יש את המעמד של עבדי האוצר, שבניגוד לשם הנורא שלו הוא מעמד שדי בא להגן על היהודים, כי הוא אומר הם שייכים לאוצר המדינה ואף אחד שלא ייגע בהם, אבל אחד מהדברים של עבדי האוצר, כמו כמרים גם כן אמורים לא לסחוב נשק, וגם כמרים אגב, לא בכל התקופות לא באמת סחבו נשק. ואז יש לנו תקופה מסוימת של שלהי ימי הביניים המאוחרים, שאז באמת יש מעט מאוד יהודים נושאי נשק, ובעולם המוסלמי גם כן כנ"ל. אנחנו לא רואים כבר כשהשלטון מתבצר, ממלוכים ואוסמנים, אנחנו רואים מעט מאוד יהודים, למרות שיש לנו דיווחים על יהודים שמשתתפים בלחימה בצבאות הממלוכים. לא הרבה, אבל יש דיווחים על כל מיני יהודים פה ושם, ואנחנו בטח יודעים שיהודים השתתפו בלחימה נגד הצלבנים בירושלים, אבל יש תקופה לאט לאט שההשתתפות היהודית יורדת. זה מתחיל בחזרה, אבל במין התפרצות גדולה ברגע שנותנים הזדמנות. למשל, במרד הפולני, 118, אז יש כבר גדוד פרשים יהודי בראשות, אפיזודה מאוד מפורסמת, בראשות ברק יוסלביץ', ויותר מאוחר אנחנו מתחילים לראות, יהודים נכנסים להרבה צבאות אירופאים, בהתחלה מאוד מוגבלים, למשל היה ברנש אחד, שכחתי את השם שלו, שבצבא הפרוסי, שהיה ידוע בתור המיור היהודי, מיור זה רב סרן, דרגה מכובדת אבל לא גדולה, וכשהוא היה פעיל בקהילה, וכשהוא נפטר באמצע המאה ה-19, אז אלפים רבים באו להלוויה שלו, זה היה ידוע לתהילה שיהודי הצליח להתקדם לדרגת מיור. במקומות אחרים לא היה, במקומות שלא היו הגבלות, אז ראינו לא מעט יהודים עולים די גבוה. בצבא האמריקאי, אחד האדמירלים המוקדמים המפורסמים שלהם, הצי האמריקאי, בנג'מין, אז היו לוי, סליחה, אדמירל לוי היה יהודי, היה בצבא היווני והאיטלקי, זה די מפתיע, אף אחד לא מכיר את זה כמעט, אבל היו כמויות די גדולות של גנרלים יהודים באזור של סוף המאה ה-19 וה-20, ואפילו במקומות שהיו הגבלות, הצבא הגרמני, הצבא הרוסי, הצבא האוסטרו-הונגרי, אז היו לא מעט יהודים. כשבנקודה הזאת, שהלאומיות הייתה רחבה בכל אירופה, והיהודים רצו להוכיח שהם חלק, אז אנחנו התחלנו לראות שכניסה מאוד נרחבת של יהודים לצבא, במיוחד סוף מאה ה-19 ואילך, עד לשיא של זה שהגיע במלחמת העולם השנייה, שבה היהודים כמעט בכל מדינה השתתפו בלחימה באחוזים גבוהים בהרבה משיעורם באוכלוסייה. וכאן כמובן מתחיל משהו מעניין, כי זה התהפך לגמרי אחרי מלחמת העולם השנייה. טוב, את סוף המסע, אני עצרתי אותך פה, כי אני רוצה את סוף המסע הקצר שלנו בסופו של דבר, אבל כמה שנוכל נעריך, להתייחס לפלא הגדול של מלא כלום, צמיחת צבא יהודי, אפס, הייתי אומר, קצת מפואר, קצת רב עלילות, רב תושייה, לפחות זה שהיה בעבר.
אני לא יודע לגבי היום. אבל אני רוצה לחזור אחורה. שמע, ואתה יודע מה, אני אציב לשיחה שלנו עוד יעד, אני אשאל בסוף הדיבור, מה המסקנות שלנו מהציור שאתה מצייר. אני רוצה קצת לפקפק בו. שמע, אני רוצה לגשת ליוסף, לשמואל הנגיד, ושמואל הנגיד, פתיעה גדולה בגין זה ששמואל הנגיד הוא עדיין בעידן המוסלמי, שהיה בעייתי במקומות שונים כבר בזמנו, העולם של האסלאם כלפי היהודים, וזה עוד הלך והחמיר לאחר מכן. אזכיר שגם בנו, דומני שמו היה יוסף, נכון? שירש אותו למשך כ10 שנים או משהו כזה עד שנרצח. וגם הוא היה שבע קרבות, והוא גם לימד אותו. יש תיאורים ששמואל הנגיד מלמד את בנו, לוקח אותו איתו, וגם כותב שיר, או כמה שירים, לבן שלו לנוכח המלחמה. שזה דבר, אני עכשיו מדבר על זה, כמו בפעמים אחרות, עורר בי צמרמורת. אוסיף ואומר עוד משהו לגבי אותו יהודי פלאי, שדי השכיח אותו בישראל. אני מכיר רחוב אחד, אני לא יודע אם יש במקומות אחרים, אולי יש בירושלים, יש רחוב יפהפה, קטן, לא ארוך, שמואל הנגיד. ככה, מי יודע עליו משהו. שמואל הנגיד הזה, קיץ אחר קיץ אחר קיץ אחר קיץ, יוצא במלחמות. מלחמות כיבוש קטנות, גדולות, לסלק אויבים וכך הלאה. ואני צודק שמעמדו הוא מעין קנצלר, או שהוא רק שר הגנה וביטחון? אני צודק שהוא גם... אני חושב שזה קשה להשוות את התקופות, אבל אין ספק שהיה לו מעמד מאוד נכבד. זאת אומרת, הוא היה שר הגנה שסמכו עליו, ואגב זהו כנראה יתרון של יהודים, שהשליט סמך עליו שהוא לא ינסה לעשות שום דבר נגדו. זאת אומרת שהוא יכול לסמוך עליו גם בתור שר צבא, אבל הוא יכול גם לשחרר אותו, כי זה שר צבא שבטוח אין לו נטיות להוריד את ראש המדינה ולהפוך להיות שליט במקומו. ומה שעוד יותר מופלא ביהודי הבאמת מיוחד הזה, גם פילוסוף, גם משורר נפלא, כשאתה קורא את השירים שלו זה הרי שפתיים אישה, כשזה עומד למעלה מ1000 שנה ומחזיק מעמד, האיש הזה בא מהשוק. מהשוק בגרנדה הוא עושה את דרכו לתוך החצר ונהיה הרמטכ"ל, שר הגנה, מי שעומד מצביא, בקיצור. אבל עכשיו אני רוצה לטעון טענה, שדווקא שמואל הנגיד הוא הזוהר העומד ככה, והסיפור עליו הוא מטורף לגמרי, הוא יחידי. יש עוד דמויות מסוגו בימיו בשלטון המוסלמי, נניח בספרד, אני אינני מכיר. לא ברמה הזאת, אבל אני מסכים שהוא יחיד כי הוא נמצא הכי למעלה. אבל מה שאני אמרתי, זה שכשאנחנו מוצאים את כל העדויות על השתתפות של יהודים במלחמה, אז הן הרבה יותר ניכרות מהאמונה כאילו יהודים לא נלחמו ממרד בר כוכבא עד העת החדשה. נלחמו גם נלחמו. הרוב זה דברים יחסית אפורים, זה אנשים שהגנו על חומות העיר שלהם. זה פה ושם רכוב, יש על קרל הגדול נדמה לי, יש מזכירים דרך אגב איזה מישהו שהיה אביר בצבעותיו, הוא לא היה אביר, הסיפור שלו הוא סיפור גם פנטסטי שצריך לומר, אבל הוא היה, קרל הגדול אהב מאוד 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 אינטלקטואלים, ואהב יהודים ואהב יהדות, ומילא את החצר שלו באנשי רוח וספר, וביניהם יהודים, ביניהם את אותו שמואל שאליו אתה מתכוון, שכשקרל הגדול שולח משלחת לבגדד, הוא ממנה את אחד מה3 חברים, 2 נזירים זקנים, ואת אותו שמואל, שהוא היה האקונומוס של המשלחת הזו, אלא מה? בדרך הם מתים, והוא נהיה ראש המשלחת, והסיפור הוא יותר מפנטסטי, לא ניכנס לו, טוב שהזכרת אותו, אולי נקיים עליו שיחה כאן. איש נפלא ביותר, אבל הוא לא היה איש צבאי. לא, אני אומר, אבל חוץ מזה יש גם כן, בכל מיני הערות אגב, אז מה שאנחנו, ודאי שאני לא אבוא ואטען שהיהודים היו כוח לוחם משמעותי בימי הביניים, למרות שהיו כמה ניסיונות לקראת הסוף והעת החדשה מוקדמת, אבל אני כן טוען שהתפיסה שאומרת, יהודים יצאו מהמלחמה ולא חזרו אליה במשך 1000 ומשהו שנה היא שגויה, כי כל הזמן היה אפשר למצוא, כמעט כל הזמן היה אפשר למצוא יהודים, ויש כל מיני גם סיפורים, לפעמים סיפורים מגוחכים לחלוטין, כמו של כל מיני פולנים שמתלוננים על זה שהיהודים עושים יותר מדי רעש, כי הם יורים ברובים שלהם יותר מדי, ואתה מוצא דברים כאלה, אפילו במקומות, לפעמים עדויות אגב, כשאנחנו מגיעים לעת החדשה ממש במאה ה-20, כשאתה מוצא במרוקו, כשיש דיווחים על הפרעות, אז על הדרך אנחנו מוצאים שרבי יוסף משאש, כשהוא מספר על הפרעות, אז הוא מזכיר בדרך אגב, שהיה קבוצה גדולה של יהודים שמאומנים בנשק.
אז אני אומר, גם במקומות, גם למרות שהיה בסופו של דבר די מאמץ להוציא את היהודים מזה, אז יהודים תמיד, לא מעט יהודים שמרו על איזושהי השתתפות, וכמובן ברגע שנתנו להם מלחמת העצמאות האמריקאית, אצל האמריקאים זה מאוד בלט, כי שינו לגמרי. יש, אמנם הסיפור, כנראה שהאגדה המפורסמת על וושינגטון ונרות חנוכה בוואלי פורג' היא כנראה לא אגדה נכונה, אבל עדיין אין ספק שהיו שם לא מעט יהודים, ושברגע שפתחו את הדלתות אז נכנסו עוד. אבל מה שמעניין הוא כאמור, כמו שאמרתי, שאנחנו רואים בכל המערב, חוץ מישראל, התהפכות מוחלטת ומהירה של המגמה הזאת אחרי מלחמת העולם השנייה. טוב, על המודרנה נדבר לקראת סוף שיחתנו. אני רוצה בעקבותיך, ככה התגרה לי הדמיון, אני רוצה להעלות כמה יהודים. אחד, אני אינני זוכר את שמו, אולי אתה זוכר, מי שעמד בראש חיל הכיבוש הפרסי פה בארץ ישראל וחובש ירושלים ומגרש את הנוצרים, אפילו הורג אותם לאחר מכן, והוא היה יהודי ב-613, המאה השביעית. 613, אבל אני חייב להודות שאני לא זוכר את השם שלו גם. לא, אבל היה יהודי כזה, אחר כך הם כעבור 15 שנים בערך הם מעיפים אותו, כמובן, הייתי אומר, ושמע, זו הזדמנות נפלאה להעלות שתי דמויות בערך מאותה תקופה, זה בערך. אחד, אחיינו, נדמה לי שרימזת עליו קודם, אחיינו של פילון האלכסנדרוני, שזה המאה האחרונה לפני הספירה ותחילת הספירה, נכון? אתה זוכר כזה? לא, המאה הראשונה לספירה, שנות ה-40. אתה זוכר יהודי כזה שהיה אחיינו של פילון והיה גנרל רומי? מודה שאני לא זוכר. האי יב אני זוכר. זה סיפור מטורף לגמרי, האי יב ואלפנטינה, כן? יש שם ממלכה יהודית צבאית. נו, תספר את הסיפור. באי יב, שבסופו של דבר יש לנו פה שליטו באיי הנילוס, מצרי טיראן, מה שאחרי זה מהווה גם כן השראה לבן גוריון בנאום מלכות ישראל השלישית שלו בסוף מלחמת סיני, אז הוא מדבר על ממלכה יהודית קדומה בשם יוטבת, והוא מתכוון למושבות של שכירי חרב יהודים שישבו להם שם וחסמו את הכניסה לים האדום, וכל מי שעובר צריך לשלם מס לממלכה, והם אחראים על זה, כי הייתה תקופה בתקופה העתיקה, אז יהודים בהחלט נודעו כעם לוחמני למשך זמן לא מעט. אחד הדברים המעניינים דרך אגב, אני לא יכול להוכיח את זה, אבל יש לי חשדות שלמרד בר כוכבא הייתה השפעה לא רק עלינו. כי כשאנחנו מסתכלים על המרידות באימפריה הרומאית, אנחנו מוצאים במאה הראשונה כל הזמן אנשים מורדים בסיטונאות. אבל אחרי שמרד בר כוכבא נגמר, פתאום יש לנו תקופה של כמה עשרות שנים שכמעט אין שם שום מרד רציני בכל רחבי האימפריה הרומית. אז אני תמה האם העובדה הם דיכאו, אי אפשר ממש להוכיח את זה, לך תמצא קשר סיבתי בעת העתיקה בין משהו למשהו, אבל אני תמה איך זה שעד המרד בר כוכבא באמת כולם יש מרידות בסיטונאות ואחריו יש תקופת שקט, אני תמה אם הכישלון של מרד כזה גדול וחזק, האם הקולות של הפליטים נפוצו והסבירו לאנשים שלא כדאי להם להתעסק עם הרומאים. ספקולציה. כן. זה לא כך ספקולציה, זה נראה אפילו הגיוני מאוד, כי הם הכינו את היישוב היהודי. הגיוני, אבל אני לא יכול להוכיח את זה, זה ספקולציה. לא, להוכיח אי אפשר. אבל שמע, אם אנחנו כבר עושים מסע כזה של פינג פונג של יהודים נלחמים, אני רוצה להזכיר יהודים נשכחים, שגם פה אנחנו יודעים שם אחד אולי, וזה מרד ענק שהיהודים מרדו ברומאים, אבל לא בארץ ישראל, אלא בכל רחבי האימפריה, או חלק מהאימפריה הרומית, בשנים בין 115 ל-117, אני מתכוון כמובן למרד התפוצות או פולמוס של קיטוס, נכון? ספר את הסיפור. הסיפור הוא שכמה שנים לפני מרד בר כוכבא, היהודים מתקוממים להם ברחבי האימפריה, אבל לא בארץ ישראל. והמרד הזה הוא מרד באמת עצום. הוא מחזיק לו מעמד 2-3, והוא מתפשט לו בכל מיני מקומות, הוא מתפשט בקפריסין, הוא מתפשט במצרים, ויש כאן, היהודים מנסים לנצל הזדמנות. מצרים, סודן, לוב, זה אנחנו יודעים. אבל הנקודה היא, גם לוב, שם זה כנראה התחיל. הסיפור הוא ניסיון לנצל את החולשה של האימפריה הרומאית, זאת אומרת, הקיסר טריאנוס יוצא לו לאיזה מסע נגד האימפריה הפרסית, אם הוא לוקח נגד האימפריה הפרסית, הוא לוקח את החיילים הכי טובים שלו, והיהודים שכנראה איכשהו לא קיבלו כל כך טוב את זה שהוא
שהרומאים החריבו את בית המקדש ואת כל הדברים שהם הציקו, אז הם פרצו במרד גדול. התיאורים הרומאיים על זה הם של מרד אכזרי בצורה בלתי רגילה, כמובן חלק גדול מזה תעמולה, ואני מתקשה להאמין לתיאורים של קניבליזם למשל, כמו שהם תארים שם, אבל אין ספק שזה היה מעשי טבח המוני, מתקפות אדירות של יהודים על שכניהם ואויביהם, ובסופו של דבר יש לנו, זה משבש קצת את מסע המלחמה של הרומאים, והם צריכים לשלוח כוח גדול כדי לדכא את זה, וזה עדיין לא עושה מספיק רושם, כי עובדה שמרד בר כוכבא פורץ 15 שנה אחר כך, ובניגוד למקרים אחרים אין ספק שבר כוכבא מודע לחלוטין למרד ולתוצאותיו, ויכול להיות דווקא שהזמן שלקח לדכא את זה, והכאב ראש שזה חולל לרומאים, דווקא נתנו לו תקווה ואמרו, אנחנו נהיה יותר מאורגנים ויותר חזקים, והם לא יוכלו לדכא אותנו, מה שהצטבר כלא נכון למרבה הצער. שתי הערות בנקודה זו, אחת, קירינאיקה, לאמור קיריני בשפתם אז, שזה המחוז הגדול ביותר בלוב, נחרב לחלוטין בידי היהודים המורדים אז. זאת אומרת, זה גם מתועד אצל ההיסטוריונים, גם ארכיאולוגים הוכיחו את זה שכל קירינאיקה בשכבה מתאימה מבחינת הזמן, שרופה, גמורה והרוסה לגמרי, וכך גם ההיסטוריונים הרומיים מתארים כל מיני דברים. אתה הערת הערה שהיא בעיניי המרעישה ביותר, דומני הראשון, לפחות שאני יודע, הראשון שהעלה את זה היה פרופסור שליט המנוח, שהוא טוען שגם במרד הזה של היהודים ברחבי האימפריה הרומית, בארץ לא כל כך לומדים את זה, וגם במרד בר כוכבא, הנקודה שאתה הצבעת עליה, שינו את ההיסטוריה שתי המרידות הללו, כי הצבא הרומי היה בצפון המזרחי במאבקים במלחמים בפרטים, וגם בכוחות פרסיים שהסתובבו שם, והם הוצרכו לסגת ולהילחם פה בארץ ישראל, ולהילחם במרד הגדול פולמוס קיטוס. טוב, זה סיפור מדהים הסיפור הזה, ואפשר לעסוק בו בלי סוף, אבל אנחנו לא עסוקים עכשיו בשיעור היסטורי מעמיק. שמע, אני רוצה להעלות דמות שאולי אתה מכיר, אני הכרתי את הנכדה ואת הבן. אתה זוכר את הדמות המיוחדת במינה, מאוד מיוחדת, שגם היה בו משום ההרפתקן היהודי של שנות ה-10 וה-20 של המאה ה-20, פון וייזל, אומר לך משהו השם? כן, בוודאי, בנימין זאב פון וייזל. ספר את סיפורו. אז, אני לא מוכן מספיק כדי, אז אני אספר לך. כדי שתספר אתה, אבל הוא באמת, הסיפור הוא שהוא עבר לו בכל כך הרבה, שהוא היה הרי, בסופו של דבר הוא גם היה במלחמת העולם השנייה, הראשונה הגיע די גבוה, בקיסרות האוסטרו-הונגרית, עבר משם אלינו, והוא גם שם, הוא היה איש רב פעלים, אבל אף אחד לא מכיר אותו כיום, היה צבא תותחנים, היה פרקליט צבאי, קצין תותחנים, פרקליט צבאי, כמעט אף אחד, וגם כן באמת הרפתקן, שזה הדבר העיקרי שהוא עשה. אוקיי, בוא נסכם עכשיו את השאלה הגדולה, אם כן, הדימוי של העם היהודי כעם שאיננו לוחם ואיננו צבאי ואיננו אוהב צבא, ומול המציאות, כפי שאנחנו קצת נגענו בה במרוצת ההיסטוריה. אז הדימוי הזה בעיניי הוא דימוי יחסית מודרני, שהוא שרת שתי קבוצות, באופן פרדוקסלי. אחת זה החבר'ה שפעלו נגד היהודים, כי היה להם תדמית של אלה פחדנים וסוחרים, הם לא יעשו כלום, והשנייה זה היהודים, רצו לומר, אנחנו כבר לא מי שאתם חושבים, אנחנו נעשים יותר מודרניים, ואנחנו חלק. בהתאם לזה, אנחנו, וההאשמה הזאת הייתה מאוד נפוצה, גם בלי קשר לעובדה. אני עוד זוכר, כשאני הייתי ילד, ביקרתי אצל סבא וסבתא שלי בניו יורק, והייתי כבר אז תולעת ספרים, ואני עברתי להם בצורה די יסודית על המדפים. אני זוכר משם שני ספרים. אחד מהם זה ספר הבדיחה והחידוד של דרויאנוב, בסדר? השני זה ספר מ-45 בשם Jews Fight 2, גם יהודים נלחמים, שסוקר כל מיני סיפורים של גיבורי מלחמה יהודים. אגב, שנה לפני זה, אח של סבא שלי קיבל עיטור כוכב הכסף על זה שהוא הצליח להכניע פלוגה גרמנית באמצעות שקרים בוטים, אז היה לנו במשפחה כבר גיבור מלחמה משל עצמנו. אבל אני אומר, אבל עדיין ב-45 יהודים עדיין הרגישו את הצורך להוכיח שהם נלחמים, כי זה היה תמיד
האשמה נגד היהודים. הגרמנים עשו מלחמת העולם הראשונה מפקד, כדי לנסות ולהוכיח בעצם שהיהודים לא משרתים בקרבי, ואז הם גנזו, כנראה שהם קיבלו תוצאות שאומרים שהיהודים מיוצגים יותר מדי בקרבי, אז הם עשו את הדבר ההגיוני וגנזו את המפקד, וזה המשיך להיות האשמה. זה התהפך אחרי שקמה מדינת ישראל, מאז כבר לא מאשימים את היהודים שהם לא נלחמים, מאשימים אותם שהם נלחמים יותר מדי, שזה היפוך היסטורי מאוד מעניין. אנחנו מוצאים בסיפורים של בוגרי מלחמת העולם השנייה, אפילו של אנשים שגדלו אז ושרתו בווייטנאם, בביוגרפיות שלהם, אנחנו שומעים את הצורך שלהם להוכיח לאנשים שיהודים יודעים להילחם ויהודים נלחמים בגבורה. יש לנו טודור כהן שהיה צריך לקבל מדליית הכבוד בקוריאה, ועוד אנשים שהיה לו סמל אנטישמי שניסה להרוג אותו, והוא היה גיבור בצורה מדהימה. יש לנו המון אנשים שהם כל הזמן חוזרים על זה, אנחנו צריכים להוכיח. היום כבר יהודים לא צריכים להוכיח, כי הם בישראל תמיד כבר מאשימים אותנו שהם הולכים יותר מדי ונלחמים. במקביל לזה, זה גם כן בהרבה מקומות זה נהיה נון אישו. למשל, אם אנחנו לוקחים את הגנרל היהודי המצליח ביותר לדעתי, מחוץ לישראל, מאז מלחמת העולם השנייה, אני מדבר על ג'ק ג'ייקוב מהצבא ההודי, שעשה באמת מהלך מבריק כדי להכניע את הפקיסטנים במלחמה ההודו-פקיסטנית של 71, אז בארץ כמעט אף אחד לא מכיר אותו, גם אין רחובות על שמו. הוא היה גנרל יהודי. גנרל יהודי גלוי, זאת אומרת, לא הסתיר כלום. הודי, כן. והוא גיבור מלחמה הודי, שם הוא גיבור לאומי, באמת, בצדק מוחלט. אצלנו כמעט אף אחד לא מכיר אותו. אגב, גם אנשים שיש לנו סיבות להכיר ויש על שמם יישובים, אנחנו כמעט לא מכירים. כך למשל את מונש, שבאוסטרליה יש על שמו אוניברסיטת מונש, ואני לא יודע, whatever מונש, כמו בכמויות, והוא אחד מחלוצי הלוחמה המשוריינת, ואחד מהאנשים שפיתחו את השיטות של לחימה משוריינת, שעזרו לפרוץ הקיפאון במלחמת העולם הראשונה. אז קראנו על שמו את היישוב כפר מונש, אבל אף אחד באמת לא יודע כמעט מהו, למרות שהחשיבות שלו להתפתחות הלוחמה המשוריינת היא עצומה. אבל בכל אופן, וכל אלה הם פחות מוכרים. ועוד דבר, שמשהו מעניין שאני מצאתי, שניים מהמפקדים האחרונים של חיל האוויר האמריקאי היו יהודים, גלויים. כמעט אף פעם לא הייתה התייחסות ליהדות שלהם למעט באתרים יהודים. זאת אומרת, אפילו בוויקיפדיה של אחד מהם, אף אחד לא טרח. זאת אומרת, זה כבר לא, זה יהודי יכול להגיע להיות רמטכ"ל, זה לא נושא. ובאופן, שוב, זה דבר שהיה צריך לדבר עליו, באופן פרדוקסלי, אז ממלחמת במקביל, ואולי לדעתי עם קשר, שקמה מדינת ישראל, אז מצד אחד התדמית של היהודי הלא לוחם נעלמה וכנראה לא תחזור, מצד שני יהודים בצבאות המערב הלכו והשתתפו פחות ופחות בצבאות, למרות שהמכשולים על דרכם הלכו ונעלמו. אנחנו רואים שינויים של זה באוקראינה, שזה גם עניין מעניין, אבל זאת המגמה שהייתה בשאר המערב עד היום, והיא ממשיכה בעצם למעט באוקראינה ובישראל. אוקיי. ובזאת, בשאלה האחרונה שאתה העלית, ובשאלה הראשונה שהעלינו, רק שכבר אין לנו זמן, אותה שאלה, איך מלא כלום צבאי צמח פתאום צה"ל, כולו התחיל בפלוגות הלילה, דומני, והנה אנחנו היום כפי שאנחנו, נדון בזה בשיחה הבאה, עת בה תהיה. זהו זה. הדוקטור יגיל הנקין, תודה רבה לך, חן, עשינו מסע מרתק בעקבות היהודים העבודים הללו, כאילו בצד, אבל מסתבר שהם היו מרכזיים יותר בזמנם הם, והתבוננו ביהודים הלוחמים, חרף הדימוי לא לוחמים. זהו. תודה רבה, יום טוב. תודה רבה גם לך, ותודה לכם שהייתם איתנו, שלום ולהתראות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם,
בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.